אני לא רוצה להישמע סיינס פוב, אבל בעצם מה שאתה מתאר זה סיטואציה שבה השינוי הטכנולוגי מקטין למינימום את עלות הטרנזקציה האנושית, את עלות יצירת הקשר, בין אם זה בטלפון, בין אם זה באינטרנט, בין אם זה לשלוח פרח, כמו שאמרת. אבל האינטראקציה הזאת היא לא ישירה. בין, נניח, כשאני רוצה לשלוח לאשתי פרח, ביני לבין אשתי עומדת הרשת, המערכת, מנהל הרשת. זה יכול להיות גוגל, זה יכול להיות פייסבוק, זה יכול להיות מישהו אחר. אנחנו בכלכלה או במנהל עסקים מכנים את הסיטואציה הזאת two-sided platform. זאת אומרת, העסקה פה, הטרנזקציה, היא לא בין נניח מישהו שמייצר סוודר למישהו שקונה סוודר, אלא היא בין שני לקוחות, כשמישהו עומד באמצע ומתווך ביניהם. זה נקרא two-sided platform. במצב הזה, הכוח של המנהל המערכת הוא לא פונקציה של איכות המוצר שהוא נותן, אלא של גודל הרשת. ככל שהרשת שלו יותר גדולה, הכוח התחרותי שלו אל מול רשתות מתחרות או חליפיות, הוא יותר ויותר גדול. אנחנו מכירים את זה מהסלולר, מכירים את זה גם מכרטיסי אשראי, לצערנו בישראל אנחנו מכירים את זה גם... אתה מתכוון לנטוורק אפקט או משהו שונה? בדיוק, נטוורק אקסטרנליטיז. זה בדיוק נטוורק אקסטרנליטיז. זאת אומרת, נטוורק אפקט, כמו שלדוגמה הטלפון, ככל שהטלפון מחובר ליותר אנשים, ככה הוואליו שלו יותר גבוה? נכון, בדיוק כך. הבעיה עם המערכות הללו זה שמאוד קשה לפקח עליהם מבחינה רגולטורית. מדוע? אם אני מוכר סוודרים ואתה צרכן הסוודר ומכרתי לך סוודר דפוק, אם אני לא אחזיר לך את הכסף, יש לך רגולטור שיכול לבדוק בקלות. לעומת זאת, במערכות רשתיות כאלה של two-sided מאוד מאוד קשה, מכיוון שמנהל המערכת יכול, סליחה לביטוי, לדפוק או את הלקוח הראשון או את הלקוח השני. בוא ניקח דוגמה. דוגמה קלאסית זה עיתונות. העיתון הוא גם two-sided platform. ההבדל הוא בינו לבין המערכות היום, זה שהיכולת הפצה שלו בפרינט היא הרבה יותר מוגבלת, היכולת שלו ליצור טרנזקציה יותר מוגבלת. אז יש לו רק נניח 100,000 לקוחות או 200,000, אבל זה בדיוק אותו דבר. והעיתון מחבר בעצם שני סוגים של צרכנים. צרכן המידע, קורא המידע, זאת אומרת מי שקונה את העיתון וקורא, ומי שנותן לו את הסקופים או המפרסם. עכשיו, מהמחקרים אנחנו מכירים שמנהל המערכת, העיתון במקרה הזה, מנסה למקסם את הרווחים שלו. איך הוא מנסה למקסם את הרווחים שלו? בזה שהוא בא ואומר למשל למפרסמים, אם תפרסמו אצלי, אני אדאג לצנזר את הכתבות כך שלא יכתבו יותר מדי דברים רעים עליכם. למשל, אני לא אפרסם מחקרים על סיגריות, או אפרסם מחקרים על סיגריות רק כשהם חיוביים, או אתן להם שלושה עמודים כשהמחקרים על סיגריות שהם שליליים, אתן להם שתי שורות. או לחילופין, דרך ספקי המידע, רוב המידע בעיתונות הוא לא מידע שהתחקירנים השיגו, אלא מדליפים, אנשים שיש להם אינטרס שהמידע יופיע, בלי לבדוק אותו. ואז הם באים ואומרים להם, תיתנו לי את המידע ואני אדאג להציג אתכם באור חיובי. מה המשמעות הפיזית של הדבר הזה? שבעצם אני מוכר לצד אחד, לציבור הרחב, מידע פגום, מידע שגוי. בכרטיסי אשראי אנחנו מכירים סוג אחר של אפליה, שבהם ממש חוסמים פיזית חלק מהצרכנים. אני בא עם כרטיס ויזה לבעל עסק שהוא ברשת של ישראכרט, ורשת ישראכרט לא מחברת אותי. מדוע? כדי להכריח את בתי העסק שיהיה להם גם ויזה וגם ישראכרט, כדי להקטין את התחרות. סוג שלישי של אפליה כזאת היא שאם אתה מחוץ לרשת, אנחנו לא ניתן לך מידע שגוי, אבל מידע משובש או מידע חלקי או איכות תקשורת חלקית. כל הסיפורים האלה מקשים מאוד על הרגולציה להשתלט, מכיוון שככל שהרשת יותר גדולה, בלתי אפשרי להכניס מתחרים. מה שרציתי לשאול אותך, מכיוון שאנחנו בישראל מרובים רשתות, החל מרשת הקניונים של עזריאלי או מליסרון שהשתלטו פה על כל הקניונים, או סופרסל ומגה שהשתלטו על כל הסופרים, וכן הלאה וכן הלאה. האם אתם בעולם, סך הכל אתם רשת אולי הכי גדולה בעולם, האם אתם מכירים רגולציה שמנסה לוודא שלא יעשה שימוש פסול בכוח של הרשת? או אולי אפילו שאלה ברשותך נוספת, יותר טובה, האם אצלכם יש מנהל רגולציה פנימי שמוודא שאף אחד לא יעשה שימוש פסול בכוח הזה של הרשת? כן, יופי, שאלה מאוד מאוד מעניינת. תראה, אני הרבה פחות מוטרד
אפשר לתת דוגמה? אני מאוד מאוד מוטרד, שנייה אחת, אני מאוד מאוד מוטרד מהתופעה שאתה מספר עליה, והיא נורא נוכחת בעולם הפיזי, והרבה הרבה פחות מוטרד מהתופעה הזאת בעולם האונלייני. ואני אסביר למה. תראה, הרבה מהמקרים שאתה מדבר היום, נתת את הדוגמה של כרטיסי אשראי, נתת את הדוגמה של עיתון. עולם האינטרנט, אני חושב שכולנו נסכים, הוא אחד העולמות כנראה הכי תחרותי שקיים, אוקיי? דרך אגב, התחרות היא מטורפת והיא מכל הכיוונים. מה הכוונה? הכוונה שמצד אחד יש את החברות הכי מוכשרות, הכי חדשניות שמתחרות אחת עם השנייה, אוקיי? אם ניקח לרגע את החברות הגדולות, אפל עם יכולת החדשנות שלה, פייסבוק, אמזון, גוגל, אוקיי? אם לדבר שנייה על הנקיות, אוקיי? מצד שני, התחרות היא אינסופית מסטארט-אפים שנמצאים בכל מיני גראז'ים פה, שהיום אני ואתה לא יודעים על קיומיהם, ועוד 5 שנים הם הטוויטר הבא, הם הפייסבוק. תחשוב רק ב10 שנים האחרונות, טוויטר, פייסבוק, יוטיוב, כל מיני שחקנים שבכלל לא היו, הפכו להיות השחקנים הכי גדולים בתחום שלהם, וכמו שהם הופכים להיות הכי גדולים, ואנחנו כולם, גם בצדק, רוצים לשים קצת יותר ביקורת אליהם, כי הם כל כך גדולים, ככה הם מתחלפים גם במהירות רבה, בגלל שקצב החדשנות הוא פשוט רצחני, והתחרות באה מכל מקום. דרך אגב, זה לא קורה בעולם הפיזי. אוקיי? הרבה פעמים בעולם הפיזי, אותם שחקנים שאתה מדבר עליהם, נשארים לבד. יותר מזה, מה קורה בעולם הפיזי שאתה מתאר לי? יש לרוב switching cost גבוה, בהרבה מאוד מהדברים האלה. אם זה לדוגמה כרטיסי אשראי, אמרת אין כזה דבר, הוא צריך להביא מכשיר אחר שיקבל סליקה ממשהו אחר. זה switching cost, זה עולה כסף. זה פיקר. מה switching cost בעולם האינטרנט? ה-switching cost בעולם האינטרנט הוא אפס. נניח אתה מחפש בגוגל, ואתה כועס על גוגל כי אתה טוען שלא קיבלת שם את המידע שאתה רוצה. כמה זמן לוקח לך להגיע ל-vertical search engine, או לבינג, או ליהו? קליק אחד. זה מה שזה לוקח לך. שנייה אחת. אני חושב שהדינמיקה של התחרות העזה מצד אחד, ומצד שני ה-switching costs הכל כך נמוכים בעולם האינטרנט, לא גורם לי לחשוש שבכלל צריך את הרגולטור, כי הרגולטור הכי טוב קיים שם כל הזמן. ואתה יודע מי זה? זה אתם. צרכן. אתם. ברגע שאתם תחשבו שגוגל לא נותן לכם את התשובה הכי טובה והכי מהירה ביחס לאלטרנטיבות, אתם תלכו לאלטרנטיבה אחרת. ואני שמח שעולם האינטרנט בנוי על זה. כי אז אני לא צריך להשקיע כחברה לנסות לשמור אתכם אצלי, אלא אני רק צריך לדאוג כל פעם שהשירות שלי ייתן לכם את התוצאה הכי טובה. זה הדבר היחיד שאני צריך להתפקס עליו. כי כל דבר אחר שאני אתפקס עליו, לנסות למנוע ממכם להגיע למקום אחר, או כל מיני, it's doomed to fail. אוקיי? אז אני מאמין שהכוח העצום באינטרנט באמת נמצא אצל הצרכן. ואם יש הצלחות עסקיות באינטרנט, אמזון, גוגל, פייסבוק, אפל, whatever, זה בגלל שהחברות האלה השכילו להתפקס על צורך של הצרכן. וביום שהם יסוטו הצידה, או יבוא מתחרה חדש, סטארט-אפיסט או חברה אחרת, שתיתן מענה יותר טוב, אתם תהיו שם. באמת תשובה מצוינת, שכנעת אותי, ולא חשבתי על זה. כי בעצם מה שאתה אומר, זה נכון שיש את האפשרות להפלות, אבל יחד עם זה, הצרכן קיבל אפשרות עונש שלא היה לו קודם. מעניין. כל הכוח, תראה, דיברנו על העוצמה של האינטרנט ב-20 שנה האחרונות. אם הייתי צריך להגיד טאגליין אחד על העוצמה הזאת, מה הייתי אומר? הפאוור עבר ליוזר. פעם הפוליטיקאים היו מחליטים מה לעשות עם האנשים, החברות הגדולות או החזקות או המונופוליסטיות היו מחליטות. האינטרנט אפשר להעביר את הפאוור ליוזר, כי המידע בקצות האצבעות שלו, ההשוואה לשירותים האחרים בקצות האצבעות שלו, השוואת המחירים, הכל אצלו. ולכן היוזר הוא המלך החדש, והוא יפיל או יקים חברות ויגרום להצלחה או כישלון של חברות לפי איך הם עונים על הצרכים שלו. אומרים שאמריקה שוקעת, ואנחנו ב10 דקות שאנחנו מדברים, גם אתה ובייחוד אתה, העלית הרבה שמות של חברות מצליחות, וכולן היו אמריקאיות. אז הביקורת הזאת שיש בעולם, או החשש הזה של כלכלנים שאמריקה שוקעת, הוא מופרז? תראה, אני מאמין גדול באמריקה ובכלכלה האמריקאית. אבל יכול להיות שאני biased,
כן? זה לא שיש לי איזשהו אמת, ש... או איזשהו knowledge וידע של אחרים אין. אני חושב ש... השיטה הקפיטליסטית דורשת תיקון. כולנו מדברים על זה, מדברים על זה בישראל, מדברים על זה בעולם. ההסתכלות שלי דרך אגב על העניין הזה הוא שקפיטליזם לדעתי די פיצח איך ממקסמים את העוגה, איך מגדילים את העוגה. אני חושב שעוד לא למדנו טוב איך לחלק אותה בצורה שהיא יעילה ואפקטיבית, אוקיי? ושם יש עוד עבודה לעשות. שוק האמריקאי הוא שוק גדול. הוא, כמו שאתה אומר, אם מסתכלים על חדשנות, ודיברנו על כל החברות המדהימות האלה בעולם הטכנולוגיה והאינטרנטי, חלק גדול מהחברות האלה, אם לא כולם עכשיו, עוד שם. מוסדות החינוך המובינים בעולם, הם בארצות הברית. אני ממש לא הייתי מספיד את ארצות הברית, גם אם היא עוברת היום תקופה קשה. ובוא נהיה גם כנים, היא בטח לא היחידה שעוברת את תקופה קשה, ולאו דווקא גם לא זאת שעוברת את תקופה הקשה מכולם, אנחנו יודעים מה קורה באירופה, אבל אם אני מסתכל על שוק העבודה שם, שהוא הרבה יותר גמיש, וכמו שאמרתי, החינוך והעוצמה והגודל והחדשנות, אני מאוד בוליש על השוק האמריקאי, בטח בטווח הבינוני והארוך, אבל אני חושב שכעולם, ככדור הארץ, אנחנו נעבור עכשיו תקופה קשה. אבל עדיין רוב הפיתוחים הטכנולוגיים שלכם שם? עדיין רוב הטכנולוגיות החדשות שאתם רואים שם? שאתה אומר אתם, אתה מתכוון בתוך גוגל עצמה? כן, בתוך גוגל. תראה, אני חייב לומר ש... בוא נדבר שנייה על מרכז הפיתוח שלנו פה בישראל, שהוקם סדר גודל לפני 5 או 6 שנים. חלק גדול מהפיתוחים היום בגוגל העולמית נעשים מפה, יוצאים מפה, מישראל. ואני מדבר לא על דברים שהם נישות, אני מדבר על התחומים הכי חשובים לחברה. קח לדוגמה search, אוקיי? ה-core product שלנו, ה-core competency שלנו. חלק גדול מה-innovation ב-search, שהיום ממרכז הפיתוח שלנו בישראל. Google suggest, אתם מכירים את הדבר הזה שאתם מכניסים keyword לתוך המנוע חיפוש, והוא מנחש לכם, בין אם זה עברית או בין אם זה אנגלית, מה אתם רוצים, מה אתם מחפשים, מקצר לכם את הדרך. זה יצא מפה. אתה מכיר את הסיפור? זה יצא מפה. זה יצא מפה בכלל לשווקים ביפן וסין. ישראל זה לא דוגמה, ואני רוצה לשאול אותך על ישראל. לא דוגמה? לא, לא דוגמה. כי ישראל, קודם כל גוגל היא חברה אמריקאית והזמינה את הפיתוח הזה פה. והקשרים של ישראל הם כמו באמת מדינה נוספת בארצות הברית. השאלה אם אתם רואים במדינות אחרות, שהן לא כל כך קשורות בטבורן לארצות הברית, פוטנציאל לפיתוחים טכנולוגיים שיכולים להקים חברות מתחרות. בהחלט, בהחלט. תקשיבו, נורא נורא חשוב להבין. אני ממש לא מאמין שהטלנט ביקום הזה קיים רק בארצות הברית. אוקיי? אתה אומר שזה לא קשור לישראל. למה חברות בינלאומיות באות לישראל? כי יש פה טלנט שהוא יוצא מן הכלל. אנשים שהם יזמים, שהם חושבים מחוץ לקופסה, שהם פורצי דרך, שהם מאוד סקראפי, הם יודעים להשיג ולעשות הרבה דברים במעט. אוקיי? זה מה שמחפשים. הדבר הזה זה לא איזשהו מונופול שהאמריקאי נולד איתו ואנשים אחרים אין להם אותו. וכמו שיש הרבה מהטלנט הזה בישראל, יש יותר ויותר מהטלנט הזה גם במדינות כמו הודו ובמדינות כמו רוסיה ובמדינות כמו סין. ולכן אין סיבה. בהחלט אנחנו נראה חברות שבאות מהמקומות האלה והופכות להיות ענקיות. בסין יש לך כבר דוגמה של לא מעט חברות שהופכות להיות חברות לא רק חזקות בסין, אלא חברות גלובליות, אוקיי? אני בטוח שאנחנו נראה יותר כאלה וגם בתחום האינטרנט. אין לי שום ספק.